אנחנו נותנים עדיין באורז. אורז, סימן של אורז זה אמן. אורז, מזונות ונפשות, אמן, ככה הספרדים את הסימן. הכוסס את האורז, מי שאוכל אורז, כוסס, כוונה, אורז חי. ברך על הבורא פרי אדמה, ואחריו בורא נפשות. אם בשלו עד שנתמייך או שתחנו עשה לנו פת, ברך על הבורא מזונות. אחריו בורא נפשות. זה חידוש מאוד גדול להגיד שברך עליו אדמה, כי זה... לא אוכלים אותו גרה. צריך אליו לבורא נפשות. הכוסס. פה יש לנו גם דבר מעניין. האורז לא ידעו באירופה. עד, כנראה עד מרקו פולו, שיצרו את הדרך לסין, לא הכירו באירופה את האורז. ולכן היה להם ספקות מה נקרא אורז. הם החליפו את האורז עם דוחן. דורה או צוגו, מה שקוראים. ערבים קוראו לזה דורה. זאת מחל שאכלים אותו בדרך כלל הציפורים. גם הבדואים טוחנים אותו ומסיימים אותו בתוך הקמח, הם לא אוכלים אותו, גם הם לא אוכלים אותו כולו, רק הם טוחנים אותו. והם אוכלו אותו, למה ראשונה אכלו אותו בארץ, את הדורה, עשו מזה לחם, לא היה מה לאכול קמח, אז זה כן היה, יותר, אז זה גורם שבלילה לא רואים. ולכן זה לא האורז, זה היום שאנחנו מכירים את האורז מהמזרח הרחוק, יש לנו קשר מהמזרח הרחוק. ברור לנו כשמש שהאורז זה הכוונה, מה שאנחנו קוראים היום אורז. זה לא דוחן ושום דבר אחר לא יכול להיות להחליף את המושג של האורז. באמת מזרח הרחוק אוכלים את האורז במקום הלחם, במקום החיטה זה האורז. ולכן אורז דומה מאוד, גם כן הוא במשפחת הדגנים, לפי המדע, אורז משפחת הדגנים, אבל הגלוטן שלו נמוך, לכן זה לא נקרא, בהלכה זה יוצא מגדר החמישת מיני דגן. מבחינה מדעית זה נקרא דגן, אבל מבחינה הלכתית, הגלוטן שלו נמוך, ולכן יש הלכה שאם עופים אותו יחד עם קמח חיטה, הוא הופך להיות כמו לחם. הכוסס, זה מה שאמרנו על חיטה, הדגנים, פה זה לא שייך להגיד, זה לא דגן, ברגע שאנחנו שואלים זה לא דגן, אז זה כבר בעיה. גמרנו נראה סיבה, אני אחזור על הסיבה, תקופת של האורז, אז כן, עכשיו כך. האדם בשל קמח, זאת אומרת, מה שקורה, הסולת שאנחנו משנים אותו כשהוא חם, יש הרבה נוזל, אז אפשר לשפוך אותו. עד שלא מקרה, זה יכול להיות יותר קצת. אז פה אומר, לאו דווקא לנסוע, כולם לא כל כך הרבה, רק לא שותים אי אפשר לשתות אותו, ורק הרברים עליו. בדייס הזה צריך לשים לב, לפעמים צריך להמתין שזה יתקרר, כשזה כבר יהפך להיות יותר מוצק, שלא יהיה אפשר לשתות אותו, ואז אין ספק שיהיה מזונות ונמות. אבל הם שותים שהכל, כיוון שמים עוד מלח כל כך, רק שאינו ראוי לאכילה רק לשתייה, אני לא יכול מחר כבר. זאת אומרת,
אומרת, אם אי אפשר לחיות אותו עם מזלג, זה כנראה ההוכחה. אם לא ניתן לחיות אותו במזלג, זה חשוב גם לדעת בקשר למאכלי חלב, כמו שמנת, לבן, שמנת, לא שותים אותו, זה מספיק מוצק, בפה זה נמס. אבל בלבן, שזה פחות מוצק, שם מתחילה לי לבעל. ברגע שהרבתי אותו, אז כבר השנייה. השארתי אותו קצת גושי, כשזה פתחתי את הכיסוי, אני עוד יכול לקחת את זה גם במזלג, חלק נופל, אבל עדיין זה נופל. אז השאלה היא אם כמות של שתייה או כמות של אכילה, ואלה שאלות חשובות מאוד לדעת אותן. פה כתוב, אם לא רואים לשתייה, זה הופך להיות כבר חופשי לכיוון כנראה כמו מוצא. עכשיו ככה, המים רבים כל כך, עד שאינו ראוי לאכילה רק לשתייה, אינו בכלל מאכל, כולנו מוכרים עליו שהכל, כדריכת המים, כל זה דווקא בקמח של ממשו, אינו ואין הוא מתבטל בריבוי המים, אבל עושה תפשיל מיני גבוהים, שנעשה מחמש מיני דגה, כמו עשו מיותן עם מסורים שבו זה שואל, שנחלק כל גרעין לשניים, ונתן במים הרבה עד שאינו ראוי רק בסופו, כאילו לא שתייה. בסופו זה, אם שקוראים זה במרק, אין הגויים מטלים לגבי המים, כמובן שהם בעין. וקמח זה ככה, אבל הסולת זה קצת בעייתי, כל פנים בגריסים זה לא, אין שום שאלה. כיוון שהם בעין, אם מיני דגן לא בטלה, צריך לברך על גבוה כברי מזונות, בכל מקום אפשר שגם המים לא נגבותים אליו, כיוון שנקרא נעשה רק לשתייה ולא לאכילה. הצר מברך על המים, על המים שהכל ואחר כך, אבל כן זה מברך תחילה על המים ואחר כך על הגוד. כן מגבי מגבי מגן אברהם בסימן זה, בסימן רשות. חיי האדם כתב שיותר טוב לברך שהכל או דבר אחר לפתור את המרק. כל זה דווקא חמש עמד לגן שלא מתן עם ראשה מינים, כגון רץ, כמות כוסמי, כוסמת, משהו זה די סביר, זה לא מתגן בגוד. שנעשה ברבו מים שנראים לאכילה רק איזו פה ורבחה אחת שהכל. והגרופי נתבטלו לגבי המים. קצת בעייתי, לכאורה למה? למה אני לא אומר שזה? הם פתלים, המים פתלים אליהם, תלוי כמה מידת הכמות הירקות שם. בואו נקרא קצת כאן את ההערות. נקרא את ההערות כאן שקראנו קודם. שחר שעורים, שם הגורו ככה, לא מברכים בורא מיני מזונות על הבירה. למה? פוזסים השעורים, כי זה שתייה, עמד השתייה. אפילו אם יש בזה גזי בידי יחידת פרס, מרחים ראשי הכל. וראשי הרציון כתב, צריכים לעיין בתשובת לא יודע, אני לא סותר לזה, חבל שהוא, אם כבר מציין, היה צריך להביא אותו, אין לה את זה למה טוב. והשן מקנה דלח יטריות, בהרבה מים, ודאי שאין המים תגידים לגבי היטריות, עיקר הכוונה על המים. מרק, שיש קצת היטריות, אבל ברור שהשאלה היא, היטריות, אם צריך לברך עליהן בפני עצמם מזונות או לא. לפעמים זה רק בא כמו שכדי מרק, להתאים את המרק, אז לכאורה הוא מברך רק על המרק וזה נפתר, כי זה תופל אל המרק. מרק ירקות, ששם באמת גריסים, אבל שמזמן טוען, כיוון ששמו את הגריסים לאכילה ולשמיעה, הם העיקר, וברר בורא מזונות פותר את הירקות והמים. על כן יברך שעשה מרק של גריסים. אני לא יודע, אני חושב פוסק שיברך על הגריסים ויפתור את המים. פה כתוב לא. יש כאן מרק, יש כאן מים, גריסים, יש מזונות, יש כאן מרק.
אני מרגיש כאילו זה סותר אחד את השני. אומר, קצת גיסים פותר את המרק, פה לא, פה כתוב, לא כך, מי שבורא. יברך על המים שהכל, ואחר כך יברך על הגרויפין, על הגיסים. לא הבנתי. הפסק בשם מפורזם מתנגד על מי שבורא. הם לא מהירים על כך כלל. זה בעיה. עכשיו ככה. אז מה אומר על מי שבורא? יברך שהכל קודם על המרק, ואחר כך רבזונות על זה, לא רק בפי שתמיד צריכים ברבזונות לפני שהכל, כיוון שפה זאת בעיה, על ספק, ולכן אף שבכלל בורא מן רבזונות תמיד קודם לפני שהכל, אתה רואה שמת אדם, שהטעם הוא משום שאם יברך תחילה מן רבזונות, יש ספק, אולי פותר את המים, לכן יברך על המים תחילה, פה יש ספק. להוסיף איזשהו דיבות קשה. וכיוון שמים הם בספק בורא מזונות, אף על פי כן, פותרם בפחד שהכל. אם כן צריך לכוון שבקעת שהכל לא תפתור את הגיסים, רק את המים. עכשיו, נחזור אל האורש שדיברנו. האדם אוכל אורס חי. לדעתי אפילו בקושי צריך לברך על זה שהכל, כאן כתוב אדמה וזה אני לא מבין איך זה יכול להיות. זה ודאי לא, אף אחד לא אוכל אותו היום, גם אם הוא לא אוכל אותו ספר. אולי בזמנם היו אוכלים את זה גם חי. גם כן, זה טוב יותר מרושע. לא, מה שהוא אמר בדגנים, זה בכל זאת אורז זה לא דגן. ההלכה הזו של אורז אדמה, אני לא יכול להבין אותה. נורא מצטער, לכאורה צריך לראות על שהכל, לא, זה בשום אופן על אדמה. אורז חי, לא רגילים בכל תופע. כל שכן מירקות, על הכרוב הגמרא אומר, בזמנם היו אוכלים את הכרוב בדרך כלל מרושה, אז אם אכל אותו חי, שהכל, אנחנו אוכלים אותה יום ולילה, או גזר, היום אנחנו הולכים לדמה גם על הגזר, זה רק בגלל שעושים את זה ממש רסקים קודם. יש לי עוד לעשות קצת גזר במוסק, אני אומר זה ראשי הכל, אני אדם אחד גזר אחד. אם בישל אותו, בוודאי. אם בישלו, ככה, אם עד שיתמעך, או שתחנו ועשה ממנו פת, אורז, נברך על הברון הזאת. אנחנו הולכים היום על האורז, כיוון שזה אורז מכולם. בהקלחה בורן נפשות. והוא שלא יהיה מעורב עם דבר אחר אלא אורז לבד. אם יראה מהן תבשיל אחר, יש כאלה, הפרסים עושים אותו עם אחרונה, אז תלוי מה יותר, אם אתה, הרדשים יותר, הרדשים. אם הרוב, נברך עליו אותו תבשיל, אז אם זה יהיה הרדשים, זה יהיה אורז, והרוב יהיה הרדשים, יברך עליו אדמה. על פת דוחן, קדיג'ו, או על שם מיני קטניות, ברך שהכל, זאת אומרת, תירס, אדם שעושה מה שקוראים תוריטה, תורטיטה, תורטיטה. פה אמריקה רוחצים לחם מקמח תירס, מהמלוגה הרומנית ותורטיטה, תורטיטה. בדרום אמריקה מרחים על זה שהכל. כי זה עשוי מקמח, זה כבר מושג קמח. אף פעם שלכאורה
שם רגילים לעשות את זה ככה, היה צריך לברך אדמה על כך. כך רגילים שם לאכול את זה, בכל זאת כנראה גם שם הברכים שהכל אנחנו עוד את הברות הזה נצטרך עוד ללבן, אם אנחנו נסכים לזה או לא. הגיעות קמח תפוחי אדמה, אז אנחנו ברכים שהכל, אבל אם בדאבת ברך על אדמה, יצא. בכל זאת כן, השאלה, רסק פירות, רוב דרך אכילת פירות הזה ריסוק. נראה כאן עכשיו, בואו נראה את המשנה ברורה פה על העניין הזה. כן, אורז, רייז, דוח הנירז, בלשון אשכנז. ותסתם את זה שיש מה שמפקד כן יש מחברים שהיו מברכים עליו רק שהכל. ויכולים שנערכו אל התוך סעודה שברך עליהם שהכל מחמת ספק. בלחם חמודות כתב נשוי דלמה אורז רייז. זאת אומרת, זה ברור כך. אחרי מורה ברכי יוסף, אתה יודע, חמד עשר וסרם, נהגות הרגעה. אורז רייז היה לבוא בנהגות. זאת אומרת, זה היה ככה. כשהעולם היה סגור יותר, לא היה קשר בין יבשה ליבשה, אז באמת לא ידעו מה זה אורז. היום יודעים בהחלט מה זה אורז, וזה אין שום ספק. עד שמתמח, האם נפל מתמח קצת לידי בישול, אבל אם, כשהם עדיין שלמים, וברך בו פרדם אפשר דפיד אם רק בשר כיפת האורז, כמו בשלנו, גם כן לא מתמח שלמים, וברך עליהם ברור מלונות. בכל מקום, למה לא? ופה אדמר, הוא לא ידע מה, כן, פרט. מה, עשה איזה פרט לא עדין תפשיד. מברך על הברם מזונות. זה פרט שלו, התפשיד שלו מזביע וסועד עליו, כי הוא מברך לא היה גם, זה עדיף בכלל, כבר הייתי לראות, כי במזרח הרחוק זה הלחם שלהם, זה האוכל שלהם. בכל מקום לא חשיב פרט שלו כלחם גמור של חמש בני דגן כדי לברך חפצים. וגם לא צריך אותו לידיים לזה. זה לא נקרא לחם. פריטה, מה שעושים מקמח תירס, או אוגות בפסח, שזה מקמח תפוחי אדמה, זה לא הופך להיות לחם, כן. זה לא צריך על ידיים. רואה נפשות רבות. בברכת מזון, בברכה מן שלוש, רק בחמשת רבנים בגלל חשיבותם, זה לא חשוב. אף על פי שבמזרח הרחוק זה חשוב לא פחות פריטה. זה המזון היומיומי שלהם, אבל היות וכאן, אולי בגלל שמזרח התיכון זה לא חשוב כמו שמה, אז אולי בגלל זה זה לא נקרא חשוב כדי לחייב יותר, אולי, או שאנחנו מסתכלים לפי המהות, המהות ההלכתית הראשונית. והוא שלא יהיה רוב ממין אחר. אב וחמישה דמי דגן, פסק נרשים מרוב אותם מין אחרים, בכל זאת, הם נחשבים, העיקר, אורז לא חשוב כל כך. על כן אם עשה תפשיל לא פת וקמח, נשאר המינים אל הרוב, וברך על הברכת אותם המינים, לא לבדו. הדין עם הרוב, ונקת לבדו, להגיד, אפילו אם... שלא אם הוא רב לבדו, הכוונה, זה לא חשוב שצריך להיות לבדו, אלא הכוונה בוא להגיד כך, אפילו לבדו, ברך עליו בורא נפשות. אם הרוב, כן, לכן פסקו הרבה אחרונים. שלחנו לפי התפשיל השני. לא כבח שמסתפקים בזה. חידוש.
הסתפקות בזה. ככה מקובל כמו שהוא ענו את זה. עכשיו, על פת דוחן, אף שם פרי אדמה, על ידי שנעשה פת נהיה יותר משובח, מכל מקום, כיוון שעל ידי זה נעשה מתורת פרי, יהיה קמח, אין יכול לומר פרי אדמה, והמוציא אפשר לברך כי זה רק בחמש אדמנים, לכן ברכים שהכל. אפשר לומר אותה, מפני שאין דרך לתות בכך, שאין דרך לעשות פת מזה, להיברך עליו שהכל. והנה, או עכשיו הבעיה תוריתה. הנה, לפי טעם זה מדינות שדרכם לעשות פת מתירס, תוריתה, לכאורה, צריך לברך בפרי אדמה. ככה אומר הפרימגודים, אבל שבת פתם מסופר, אומר, לא, אין דרכים, פרי אדמה, למה? בגלל שבזמנם התירס עשוי בשילופות ופתאום עבוזות. על דרך הדחק עושים פעת, אין זה עיקר פרי, ים דבר על פרי אדמה, אין שער. המסתפק, שזה מסתפק שם, זה לדעתי בדרום אמריקה, שזה הלחם שלהם, הפוליטה. כך הם אוכלים את זה כרגיל, וצריך לברך לברך בזנות. ככה, מה שחתם סופר מדבר זה היה בסלובקיה, כשהוא היה. שם גידלו בעיקר את התירס בשביל האווזים, אבל לא בדרום אמריקה. בדרום אמריקה הם גידלו את התירס בשביל בני אדם. פיז'ו, בתלמודי רבנינה כתוב פניצו, הכל אחד. מי ש... יותר זין משאר קטניות, כלומר, מה שלנו זה בכל זאת טוב לכם רק שהכל משאר קטניות. ואיך שהכל הוא עדין על התפשיר שנעשה מהקמח שלהם, כי זה כמה. זה מקורנפלור. מקורנפלור זה דייסה כזאת, כפי שהכל. שם מיני קטניות, עדין דוחק. שימש פסק המחבר, מקודם שדוחן זה כאילו קטניות. עכשיו. אבל, בואו נקרא מה שכתוב למעלה. על פת דוחן, פליז'ו, או שם מיני קטניות, מברר שעקב אחר בורן פשוט, עושה תפשיל משם מיני קטניות, אם נשארו שלמים וטובים ירושלים כמוחאים, וברך בורך פרי אדמה, אם יתמחו לגמרי, או שאינם טובים, ירושלים חיים, וברך שעקב, כתגרש, כתיוסף דברי הטוב. זה נוגע לאחרונה, לפעמים האחרונה, נמכת עד שזה נראה רק מרק, אז לפי זה צריך לכאורה לברך שהכל, אם נכון לגמרי. נאו דווקא שלמים, אלא כל שנתמכו לגמרי עדיין ניכר קצת צורת פרוי בפרי אדמה. על כן, מה שאנו קוראים רצי קשה, זה הקוסמת, דייסה מקוסמת, פרוי בפרי אדמה האחרונים, שמכו לגמרי דווקא שנעשה תפשין, היא קמח של קטניות, של דרך ילד המרח. אבל, שמח אותם דרך מנוקב של דרכים מאוד, היא קמח, או מה שנעשה מן הרסקה, שקוראים מלאב בויפים. אבל שבשל הקטניות שלמים, נח אותם בכף, עיקר דרך ילדם בכך. תפוח אדמה שמעוך לגמרי, אנחנו מוכרים את האדמה. והחידוש הכי גדול הוא, שהם אמרו שהם אדם לקח, אבקת כזה פרי אדמה, בשל אותו, כמעט שזה נראה כמו אותו פרי אדמה מרוזקים ומרחים אדמה, אני תמיד חשבתי שזה כבר שהיה קוד. עיקר דרך ילדם בכך, הוא עוד שמה, שם קיים ברבור פרי אדמה. או שאינם, או שאינם טובים כמו, כן, כמו שכתוב סמן ראשי, ואיך שהכל דלבד שברי גוברי אדמה, כתב חי אדם זה יצא. בסוף של זה פרי אדמה. בוא נראה מה כתוב בהערות. רסק פירות. אם הוא רסק פירות שתרד, רסק תמחי עץ. המוי שכתב, בשם המוי שכתבו ככה, שאומר, אם זה ביתי, העץ. זה אני כנראה לא לגמרי מרוסק, אם זה תעשייתי שהכל, כי זה כל לגמרי מרוסק. האמת היא שצריך לסתכל בפועל מה החידוש. כן. וחתם מרוי, אם
זה לא בדיוק הבעיה, כי תבחי צוחרים אותם חיים גם. בפגיעות שעשו בקבר תבחי אדמה ופסח, חורה פסום זן ודאי, שהכל, בכל זאת הוא כותב שמיצא ואמר לזה פגיעות אדמה יצא בדי הבא. עכשיו כך אומר, כל מינים שאנו יודעים שצועד הלב מעורד דוחם, דברי יציב. יש שנהגו לברך את תפוחי אדמה מרוסקים שהכל. לכאורה, תפוחי אדמה רוצה להגיד, כיוון שזה... יש בזה המילה, לייצר ברם במזונות. בכל זאת הוא פסק, לא ככה. בשבוע פסק של תפוחי אדמה, הוא מעניין, בדברי יציב, הוא דן, שאולי את תפוחי אדמה צריך לברך. שהכל ולא אדמה, בגלל שזה יכול להיות שצריך במזונות. יש כאן חידוש קצת, שהכל יותר טוב במקום ספק מאשר אדמה, כי אדמה, הלבה מורסק לגמרי, אולי זה כבר לא, זה כמעט שצריך מזונות. לכאורה, כמו שאמרנו למעלה, אם כמעט הכל אדמה, שיצא בידי עבודה מכל אדמה, כל שכן כאן שזה לא קמח, אלא מרוסק רק, וככה רגעים לעשות את זה, ואני מרוסק את הפירה. אני שמעתי באמת שיש, אמר לי פעם יהודי ספרדי, שהוא שמע מחכמי ספרד, מחכמים הספרדים שהם רסק את הפירה אדמה, הם אומרים שהכל. אני רואה שיש מי שאומר את זה גם פה, בגבי יציב, הוא אומר דבר במה לזה. זה מעניין. זה שם עינים, זן סד הלב, וכל שכן לכאורה, הלחם, מה שהממלוגה, לחם התירס. אני לא יודע מה שנגעו בדום אומר, איך לברך על הלחם התירס הזה. אבל זה ברור שבירך שהכל יצא, אבל השאלה, איך הם צריכים לעשות? עירב קמר דוחן בשם עיני, זה מה שלקח קמר לתפרי אדמה. שם מן קטניות עם קמח חמש מדרגן בשלו בגדרה, בו המזונות, על המיכל. מסר פעת ואיך המוציא בקט המזון, דווקא שריבות הקמח חמש למיניים, כדי שיכול בגזי שבגדה ירובו לתפץ. אבל אם אין בזה השם חמש מיניים, אינו מברך לבשור בקט המזון, אלא בתחילה מברך עליו המוציא, כמו שיש לו אותם דקה. אף עוד כשאין בגזי בגדה ירובו לתפץ, בסוף מברך עליו המיכל. ובשלו בגדרה מברך תחילה בורא מן המזונות, ואחריו, הרי נחשות, אין כאן כזה ידעי אחרי הפרס. זה חשוב מאוד, טוב, זה אנחנו נצטרך קצת להתעמק, מה עושים לעוגות. עוגת גבינה, כמה אכל כזית מגעת גבינה, אין שם כזית מהדגן, יש כזית יחד עם הגבינה, מה מברכים ברכה האחרונה. אז זה אנחנו נקראת לאט לאט, לא בטוח שאני אגמור את זה. מחר אנחנו לא נלמד. אבל אני לא אבוא, אז ביום ראשון אני לא יודע להמשיך את העניין הזה של כמה שהוא עוגה, למשל טורט, שהביצים זה עיקר והקמח שם זה חלק קטן, איזה ברכה האחרונה, עוגת טורט, עוגת גבינה שיש שם, לא רק עוגת גבינה, עוגה שיש מילואים, פירות בפנים, כמה צריך לאכול בשביל לברך על המיכל. אם המילוי מצטרף או לא מצטרף. אנחנו נצטרך, זה משהו כאן. אני רוצה להגיד, עוגת גבינה, פה הוא רוצה להגיד, שמחר שהגבינה והפירות ניכרים בבני עצמם, אף שהשיבה של דגן נובעה, חייב דברי מזונות, אבל פחה, דברי נפשות. כיוון שאין כאן כזית ירדי אכילת פרס,
לא דומה ללקח, שם עשו כמורה ויפה נעשה כל אחד. אומר גם, נשכן דוגות אף שגינה פירות ונמקם אחרי מקדים. אין כיסים ממולאים, זה החזון איש הסתפק בזה. זאת אומרת, זו בעיה שאני רואה שזה לא חד משמעי. החזון איש הסתפק בזה, זאת אומרת, זה לא ברור. אני זוכר שגם כשלמדתי אצל מורי ורבי הרב חיים שמואלביץ, היה לפעמים, היה שם פעם מוגד מינה, והוא שאל אותנו מה, איך הנוהג רוצה לשאול. הוא לא ידע שם להחליט גם כן בעצמו, אם לצרף את הגבינה לשיעור או לא. כמו שחזון יש כאן, אנחנו אז נכשיר את זה בלי נדר, בעזרת השם. ליום ראשון, את הנושאים האלה, חשוב מאוד לדעת איזה בחר אחרונה של דוגות. יש כל מיני דוגות שזה לא יודע.